אנחנו מוכרים כאן את העבדים, אנחנו, יש לנו שני נשים ושני גברים, חברים תבואו, תבואו, גם בעשרה תשלומים, אנחנו יכולים לעשות את זה. רואנדה זה לא מדינה שלי, אני פה, אני באתי מאריתריאה, אין לי קשר מרואנדה. Like for what purpose? There is nothing there, what's prepare house or school or work or... You know, there is nothing there. It is false that Rwanda accepts us refugees. Never. I have never heard a single person who said that he went to Rwanda and he's accepted as a refugee in Rwanda. There are a lot of terrible things, but at least we are safe when you compare with Rwanda here, because there is no kidnapper here. At least we are safe. I mean, nothing is not happening. At least we are in life. But in Rwanda, I mean, the people already left before are kidnapped by smugglers. And some of them killed by ISIS. אין משהו משחק פה, זה נגד צבא שחור. לא שום דבר, לא בגלל המצב שלנו, לא בגלל אנחנו באנו לחפש עבודה, לא בגלל אנחנו מסתננים, רק נגד הצבע השחור. אם אני באתי לעבוד, יש בישראל כמעט 100,000 אנשים בלי תוקף ויזה באו לעבוד. אף אחד לא דיבר איתם. מה ההבדל ביני ובינם? זה נגד הצבע השחור. And we are not enemy. I don't know what's the purpose. Is it only because of our skin color? It's slavery time. Civilized slavery time for me. Like, you know, they are selling people. But no matter the government is doing the bad deals, we are here because of the public. The public love us, the public has a good heart, and they don't see us as what they are advertised by the government. So I would like to tell the Israeli public that, first of all, thank you. We are living with them every day, every moment. I'm living with the Israeli public. And I just want them to stand up for what they believe, for what is right, for what Israel should be. כל ילד שלמד כמה ימים בבית הספר ידע לספר כי הדרוזים נאמנים לישראל וקשורים בברית דמים עם המדינה. האמנם? הדרוזים, כתבה שהכין ברק טל. לימדו אותי שאני דרוזית ישראלית. אוקיי, אבל אני מדברת בערבית, זו שפת האם שלי, זו התרבות שלי. אני הפלסטיני והידיעה. הדרוזים הם, הלאום שלהם הם פלסטינים. זה התחיל בבית, אבל אנחנו עכשיו לא ממש מדברים על זה. אין סתירה בין היותך דרוזי להיותך ערבי. זהו סיפור על אהבה, בגידה, אדמה ודם. סיפורו של מסע בעקבות הנרטיב הדרוזי, שכולנו כל כך אוהבים לדקלם, על הקשר המיוחד בינם לבין המדינה. מסע אל ארץ מסוכסכת ופגישה עם מציאות קשה ותורדת, שאין בה זכר לברית דמים או שותפות גורל. שיקרו אותי. לא משנה כמה זמן יכניסו אותך. לא משנה לי, לא משנה לי. אפילו 3 שנים, 4 שנים, כמה שהם רוצים. לא אשרת בצבא.
למדתי בבית ספר יהודי. סיימתי, התגייסתי לצבא. אמרו לנו, הצבא זה מביא שוויון, הלכנו, זה לא זה. אתה יוצא מהכפר, אתה רואה את העולם, אתה רואה את השוני. זה מתחיל לעורר שאלות. הרישומון על הקשר בין הדרוזים לתנועה הציונית מתחיל עוד בשנות ה-30. האם ייתכן שההיסטוריה שוכתבה לא רק עבורנו, אלא גם עבור הדרוזים עצמם? בשנות ה-30, ועוד יותר לפני ה-30, קרתו מנהיגי היישוב העברי בארץ יחד עם ראשי העדה הדרוזית ברית, ודיברו על הקמת מדינת ישראל. את הבחורים האלה כולם הרגו אותם בשנת 38-39 בגלל זה שהם דרוזים ומסייעים לכוחות ההגנה, הלחי, בכל הפעולות שלהם. מתוך כל השאלות, אז החלטתי להתחיל ולקרוא. אז התחלתי לקרוא לגבי מה זה העדה הדרוזית, מתי התחילה, מה ההיסטוריה שלה, מה הביא אותנו לפה. ופתאום אני מוצא המון מקורות שהדרוזים היו פעילים מאוד בכל סאורה פלסטיני בזמנו 36, מה שנקרא בשפה הישראלית פרעות 36, והם היו חלק בלתי נפרד במלחמה בשנת 48 עם צבא ההצלה הערבי. בשנת 48 רוב הערבים יצאו מהארץ, אף דרוזי אחד לא יצא מהארץ, כולנו נשארנו במדינה שלנו, בארץ שלנו. ב-55 התקבלה החלטה להפעיל חוק גיוס חובה על בני העדה הדרוזית, וראשי העדה באו לברך את המחזור הראשון. ובאותו שנה 1,500 אנשים שסירבו, חתמו לערעד. בטיסטה, ושלחו אותה לכנסת, לראש הממשלה, שאנחנו מתנגדים, לא רוצים גיוס חובה, שישאר מי שרוצה שילך, אבל לא בכוח. זרועות הביטחון של דאז שלפו 16 אנשים זוטרים ממרבית הכפרים שלנו, הכניסו אותם למחנה צבאי בנשר, כפו עליהם את הבקשה כאילו הם מבקשים לשרת שירות חובה בצהל. זה מאוד פרדוקסלי, כאילו הם באים ואומרים לנו, המדינה עשתה הסכם עם הדרוזים כדי שתכריח אותם ללכת לצבא. איך זה יכול להיות? או שאתם עושים איתנו הסכם ואז אנחנו הולכים מהרצון שלנו, או שאתם מכריחים אותנו. אתה מוצא שרוב מה שלמדת ומה שגדלת עליו זה לא יותר מאשר סיפורים ציוניים בשביל להשליך אותך יותר עמוק בחיק הציוני והישראלי ולהרחיק אותך יותר מהערבים, ופשוט מאוד הפרד ומשול. ההתנגדות לחוק גיוס חובה לעדה הדרוזית והסרבנות לשרת בצבא אינם כך מסתבר דבר חדש. אבל יכולתי להתרשם שהמשקע הולך ומצטבר לאורך השנים של חיים משותפים כאן, רק מעצים את התופעה. בצבא, אז ב-1970, כשהיינו בתורנות, ועזר ויצמן הוא הצהיר שפתרון בעיית הערבים בארץ ניתן לעשות על ידי טרנספר. היינו במצב בתוך אוהלים, בתוך הבוץ והזה. ואז הביאו לנו את קטע העיתונות הזה, ועשינו מרד, ולא רצינו לשרת. אני הובלתי את המאבק הזה, רצו לשפוט אותי 7 שנים, אחר כך אמרו, אנחנו נוריד לך ל3, אחר כך הכניסו אותי לכלא 42 יום. אנחנו לא מרגישים ולא מאמינים שאנחנו אזרחים סוג ב'. אנחנו ממש חלק בלתי נפרד מהמדינה
ומהצבא ומכל מערכת החיים במדינה. המציאות תופחת על הפנים של הצעירים שלנו אחרי שהם פושטים את המדים. והם מגיעים ליישובים ולכפרים. ושם באמת, איך אומרים, מקבלים את הבומבה שלהם. זה לא אפליה רגילה, זה אפליה מיוחדת. למה מיוחדת? את כל הערבים, נגד כל הערבים יש אפליה, אבל נגד הדרוזים, בגלל שהם בכיס הקטן, האפליה יותר חזקה. ברח אובמה ולא ברח. אתה מכיר את זה? ברח ברח, מאיפה ברח? תכף אני אברח. לא, חס וחלילה, אני מתכוון לברח ההוא, האהוד, שלא אהוד. קיבל 95% מקולות הבוחרים הערביים בבחירות לראשות הממשלה. אחרי זאת התעלם לחלוטין, מחק אותנו ולא ראה אותנו. אני שירתתי בזמנו בצהל, בשנת 60, כן? קרן קיימת לישראל הפקיעה לי את האדמה שלי. הם לוקחים את החיילים, לוקחים את האדמה שלהם. אומרים לו, זה כמה שנים לא עבדתם באדמה הזאת. אם תיקח את נושא האדמות, הופקעו מהמגזר הערבי כ-80% מסך הכל האדמות של המגזר הערבי. מהדרוזים 83.5%. על האדמות שלנו שנאסר עלינו להיכנס עליהם פה בגבול הצפון, כעבור שנים הקימו מצפה בשם מתת. ולמרבית האירוניה, מתת, כאילו אנחנו נתנו את זה מתנה לשכנים החדשים שבאו מן המרכז הרגוע. אסור לי לעבד את האדמה שלי על הגבול בטענה שזה אזור גבול. בד בבד מביאים, מתיישב מן המרכז, יושב לי על האדמה שלי ושומר על ביטחון ישראל. הממסד כנראה לא תופס את עוצמת הכאב, ובמקום לסגור אפליה הוא מוסיף עוד יותר אפליה על אפליה. לא רק האדמות הופקו מהכפרים הדרוזים, אלא גם שטח השיפוט. כך יוצא שהארנונה השמנה מאזור התעשייה המתפתח של תפן תורם לסגסוגה של כפר ורדים ולא להישרדותם של ינוחג'ט והכפרים הסמוכים. הפקיעו את האזור הזה על ידי לחצים וכל מיני תככים על מנת לרצות את האיש הכי עשיר במדינה, סטף ורטיימר. מה המשמעות של הדבר הנורא הזה? פשוט מאוד. לוקחים מהכי עניים, הדרוזים הדפוקים, ונותנים להכי עשירים בארץ. זו החלטת ממשלה, החלטת כנסת וגם ממשלה, להשוות את דליה לדוגמה ליוקנעם, להשוות את עוספיה לנשר, ולהשוות ירקה לנהריה, וככה נתקבלה החלטה, ולצערי הרב לא עושים את זה. אני מאוד מצטער שמקבלי ההחלטות חושבים שמספיק לתת לדרוזים כבוד, ולהגיד להם, אתם חברים ואתם ידידים. יש הרבה דרוזים שאין להם היתרי בנייה, באים לבית המשפט, ובית המשפט נותן 200,000 שקל קנס לאבא שכול, לאבא שכול או אמא שכולה. במקום לסייע בדיור, הן באדמה, הן במשכנתה, הן בתמיכה, מצרים, עושים, מערימים קשיים, ובסוף תוקעים להם כנסות כאלה. הדבר הזה יביא לאש, אש שתאכל את כולם. בית יד לבנים בדליית אל כרמל. נראה שגם הדגל הדרוזי נרתם למאמץ הציוני. הכיתוב בכל מקום בעברית בלבד. גם שמות הנופלים כתובים כולם בשפת התנ"ך. שיפסיקו לראות אותנו ערבים. אנחנו לא ערבים. אנחנו דרוזים, ממש דרוזים. אנחנו גאים בזה שאנחנו דרוזים. הפן הכי קשה שפגע בנו זה ההפקעה של הזהות. ישראל מנסה ליצור לנו זהות שאין לנו שום קשר אליה. עובדים על הנוער שלנו מהגיל הרך, שוטפים להם את המוח
שהם לא ערבים, הם דרוזים, ישראלים, ציונים. אנחנו חיים תחת כיבוש מוחות, וכיבוש המוחות הוא יותר מסוכן מכיבוש האדמה. המדינה לא חסכה באמצעים עם משפטיים, חברתיים, לגיטימיים ולא לגיטימיים, כדי להבנות לדרוזים זהות שהיא ייחודית להם, נפרדת מהערבים, והכל במטרה בעצם לפורר את האחדות הפלסטינית. אז עושים מורשת לדרוזים, ערבית לדרוזים, אנגלית לדרוזים, עברית לדרוזים, מתמטיקה לדרוזים, פיזיקה לדרוזים. מה זה? מגיל צעיר אני יודע מהי הזהות שלי, הזהות האמיתית שלי, שאני פלסטיני. אני אומר שאני הפלסטיני בה"א הידיעה. יש אולי קבוצה כזאת, קבוצה קטנה, שאולי רואים את עצמם משתייכים לעם הפלסטיני. לזכותם, אני חושב, אבל עוד פעם, אני חושב שהם קבוצה מאוד קטנה ולא משקפת. והדרוזים הם לא בעד השלטון איפה שהם נמצאים. זה סיפור שקרי, מצוץ מאצבע, זה סיפור ציוני, וזה קל מאוד להפריך אותו. כשהיו הבריטים פה, הדרוזים לא היו בריטים. לא קראו לעצמם בריטים. כשהיו אותמנים פה, הם לא היו אותמנים. וכשהצרפתים כבשו בסוריה, הסורים, הדרוזים הסורים, לא היו צרפתיים. האם ייתכן שכל מה שסיפרו לנו עד היום על הדרוזים פשוט לא נכון? יש תמונה של משה דיין שמצדיע על הבן שלי שנפל ביום האחרון לשירותו בצבא. זה הלכת. הדרוזים קרתו ברית ומשרתים על פי חוק גיוס חובה מאז 56. אז לא בגלל חוסר טיפול נכון, הייתי אומר, או חוסר תשומת לב של הממסד, הברית הזאת צריכה להתפרק. כל הסיפורים האלה של דרוזים ויהודים ביחד וברית דמים, כאשר יש היעדר מלא כמעט לברית חיים. כל ראשי מדינת ישראל מתרברבים ואומרים הדרוזים הם אחים לנשק. אנחנו נחנקנו מן האהבה שזה והחיבוק, שזה חיבוק דוב. הבנתי שבעצם הגיוס לצבא היה אחד האמצעים כדי להפריד את הדרוזים משאר הערבים. והבעיה של הדרוזים שמשרתים בצבא היא לא בעיה דרוזית, היא בעיה פלסטינית, שחלק מהפלסטינים הם משרתים בצבא הישראלי, שהוא פוגע ישירות בזהות הפלסטינית. ויש עלייה בתודעה של הצעירים הדרוזים, לא רק לעתידם בצבא או מחוץ לצבא, אלא גם למסוכנות הנשקפת לחייהם בעתיד, בעצם היותם בצבא הישראלי, שנלחם בעם שלהם הפלסטיני וגם באומה שלהם הערבית. השעה מתארכת, ורלב, שזה לו הבן השלישי שמסרב לשרת בצבא, אינו יודע לאן להוליך את המתח והחרדה לגורל בנו. עד מתי תחכה פה? اكره الظلم وعارض الاحتلال اكره التعصب وتقييد الحريات اكره من يعتقل الاطفال والشيوخ والنساء اولته واخرته يعني رايح على السجن واكيد مش ثمن بسيط بس انا برايي بيستحق هذا الثمن انه ادفعه كل الزمان ايو كاله شيء يتناقضوا אבל המציאותי שונה وهي אחרת ואיך אומרים מובדות לא מתווכחים נכון להיום ובכלל, אני עד לפני שנתיים מפקד הגדנה של המגזר הדרוזי, אחראי על נושא הגיוס לצה"ל בקרב הצעירים הדרוזים, והעובדות נכון להיום גם עם אחרות. אחוז הגיוס של הנוער הדרוזי הוא אחוז הגבוה במדינה, אנחנו מדברים על 82. זה לא נכון. כנס של הביטחון הלאומי הישראלי בהרצליה בשנת 2012 אמרו שקרוב ל-50.6 מהצעירים הדרוזים המגיעים לגיל גיוס חובה, הם משתמטים מהצבא. גם לגבי הנתונים העובדתיים הפשוטים, כמו אחוז המתגייסים בקרב הצעירים הדרוזים, המספרים שנזרקים לכלל האוויר נעים מקצה אל קצה. כל אחד והמספר המשרת את טיעוניו. אורפוד היא תנועה חדשה של צעירים משכילים דרוזים. אורפוד תנועה שהיא באמת פמיניסטית. יש לה שתי מטרות. המטרה הראשונה זה בעצם להעלות את המודעות שהדרוזים הם חלק מהערבים פה. אנחנו מנסים ליצור
את הזהות שלנו מחדש כערבים, פלסטינים. והמטרה השנייה זה בעצם לתמוך בכל בחור דרוזי שמחליט לא להתגייס לצבא. יש לנו רשת של ליווי שמורכבת מעורכי דין, מפסיכולוגים, מאנשים שמשכילים, שהם בעצם נותנים תמיכה גם נפשית וגם משפטית, מסבירים לבחור קודם כל את ההשלכות של הסירוב, כיצד לסרב מבחינה חוקית. בוורפוד מתנגדים גם לשירות לאומי. שירות לאומי זה שירות צבאי. לכן אנחנו מתנגדים לזה. אם המדינה רוצה שאנחנו נתנדב, יש לנו את הארגונים שלנו שהם נותנים לפלסטינים שגרים בתוך ישראל להתנדב. אנחנו בטח שאנחנו כן בעד להתנדב, אבל שירות לאומי בשבילנו זה לא התנדבות. אם אתה רוצה לחנך חברה בשביל לתרום, אתה לא צריך לפתות אותה בכסף. לאחר שעה ארוכה של ציפייה, יוצא אורווה את שערי לשכת הגיוס. ביקשתי ועדת מצפון, הם לא נתנו לי, הם רוצים להכריח אותי על ועדה רפואית. הם מנסים פשוט מאוד לא לתת לנו את מה שאנחנו רוצים. לכפות עלינו שאנחנו לא ערבים. ב-1956 התגייס המחזור הראשון של בני העדה הדרוזית תחת חוק גיוס חובה. תיתנו, תקבלו, אמרו להם אז. מסתבר שבמדינתנו הדמוקרטית בני עדה מסוימת צריכים לתת כדי לקבל את מה שמובן מאליו לבני העדה השלטת. והדרוזים נתנו, נתנו את היקר מכל, הזהות, הבנים והאדמה. ומה הם קיבלו? אם אנחנו שואלים למה שברתי שתיקה, אז זה כי אני הרגשתי שאני נמצא במציאות שמחוצה לה אף אחד לא מבין אותי. זאת אומרת, רק מי שהייתי ברכב סיור הזה שם, רק מי שעבר איתי את אותו יום, את הבוקר הזה עם המחסומים ואת הערב עם המעצרים, רק מי שהיה שם וראה את זה בעצמו מסוגל להבין אותי. יש, אני מאמינה לאמת, כוח כדי לשפר אותנו, לחזק אותנו, אולי הכרה במציאות יותר מורכבת, כי ההכחשה וההחרשה הם אינטרסים שרק לבעלי הון פוליטי נשרת רק את טובתם. טובת הציבור והעתיד של הדורות שיגדלו פה היא לדבר, להברר, לשאול את השאלות מחדש. נכנסנו בלילה, כל המחלקה, זה המבצע גדודי, פשטו על כל הכפר, השתלטו על בית הספר, נכנסים בית בית, דופקים למשפחה בשתיים לפנות בוקר על הדלת. הם מתים מפחד, ילדות משתינות במכנסיים מרוב פחד, דופקים חזק על הדלת, יש אווירה של נשפיל אותם, אווירה קיצונית. נכנסים לבית והופכים את הבית. וזה מתחיל להקשות עליך, כי אתה חוזר הביתה ואתה לא מספר. ואמא לא שואלת אותך וגם אם היא תשאל אותך, מה אתה תספר לה? כי אני אספר לה שנכנסתי לככה וככה בתים, ושעצרנו ככה וככה אנשים, אז אתה לא מספר. חברים שלך גם ככה הם או יודעים או לא רוצים לשאול. המועקה הרגשית שהרגשתי, זה מה שגרם לי לפרסם, לשלוח לאבא שלי ולבסוף לפרסם את זה בעדות הנאום. אני עם חברת חשמל, אבל הוא לא מבין, אין פה מונים, אין פה, תראי, איך אני אסביר לו שכל החוטים ככה? זה שכונה של פינויים. תגידי לו שתחכי לו פה, מתחת לבניין. אז אני אומרת לו, אני אחכה, שיגיעו רק לשלוח משהו, אני אראה להם איפה.